בעוד דקה תהיה השעה 1:00 לפנות בוקר, שלום רב לכם, חדשות הלילה לפני שנסיים את שידורנו. ירדן פרסה לפנות ערב כוחות צבא גדולים במורדות הגלעד מול חמת גדר לאחר תקריות הירי שהיו שם אתמול. כתבנו בצפון מוטי עדן מוסר כי אחר הצהריים נשמע באזור צור יריות שנורה בתוך שטח ירדן ולא כוון כנראה לישראל. היום בילו בחמת גדר במרחצאות כ-1,400 נופשים. נמשך גל מעטפות הנפץ, הלילה נתגלו כמה דברי דואר ממולכדים במרכז המיון של רשות הדואר בתל אביב. כתבנו אורי כהן אהרונוב מוסר כי מחלקת החבלה של המשטרה נערכת לנטרל את מעטפות הנפץ. כתבנו מוסיף עוד כי דברי הדואר הממולכדים שנתגלו דומים לקודמיהם. בפקיסטן עלה מספר ההרוגים באסון הרכבות ל-350 הרוגים. ראש הממשלה בנזיר בוטו הגדירה את האסון כטרגדיה לאומית ואמרה כי ייתכן שאסון הרכבות נבע מפעולת חבלה. שתי רכבות הנוסעים התנגשו צפונית לסוקור במהירות של 150 קילומטרים לשעה. ארבעת פקחי הרכבת שהיו אחראים להתנגשות נמלטו מיד לאחר האסון. יושבת ראש סיעת התחייה בכנסת, חברת הכנסת גאולה כהן, מגנה את הלחצים שמפעילים חברי הכנסת מסיעות השמאל, הדורשים לאפשר לפייסל אל-חוסייני לצאת לקהיר, להשתתף בפסטיבל התרבות הפלסטיני שיהיה השבוע. חברת הכנסת כהן טוענת כי לחצי השמאל מסיבות פוליטיות יביאו לפוליטיזציה בשיקוליה של מערכת הביטחון. כתבנו בכנסת יעקב אחימאיר מוסר עוד כי קרוב לוודאי שמליאת הכנסת תעסוק בסוגיה זו וזאת לנוכח ריבוי ההצעות הדחופות לסדר היום בעניין. חברי תנועת השלום האיטלקית ששהו בישראל מכינים תעודות ומסמכים במטרה לפרסם ספר לבן על התנהגות משטרת ישראל במהלך אירועי השלום והפגנת השלום שהיו בירושלים. חברי התנועה אוספים חומר תחת מה שהם מכנים התקפת המשטרה על מפגינים ישראלים, פלסטינים ואירופיים, בהפגנה שבה נפצעו גם כמה איטלקים, ביניהם מרינה מנו שאיבדה את עינה. משרד האוצר מתכוון להעביר סיוע בהיקף של 100 מיליוני דולרים לקונצרן קור כדי למנוע בכך את פירוקו של הקונצרן. בתמורה לכך תעביר חברת העובדים לממשלה את מניות אל על, מקורות וצים, וקור תהפוך לחברת החזקות שתגבש תוכנית להתייעלות החברות שבה. כך מסר כתבנו עודד שחר. חבר הכנסת דן תיכון מהליכוד תובע מהאוצר להתנות את מתן הסיוע בקבלת נכסים שווי ערך לגובה הסיוע, ואילו חבר הכנסת אברהם פורז משינוי תובע משר האוצר למנות מפרק לקונצרן כדי להפעיל רק את המפעלים הרווחיים שבו. כך מוסר כתבנו חיים פלטנר. שלושה מתוך ארבעת מפעלי תדירן שנסגרו בשבוע שעבר לאחר התפרעות העובדים ייפתחו מחר מחדש. כתבנו רוני סביר מוסר כי הנהלת תדירן נענתה בכך לבקשת העובדים תוך מגמה להיכנס מיד למסע ומתן עמם למימוש תוכנית ההבראה. המפעלים שיפתחו מחר הם בחטיבת המערכות, הסוללות, החטיבה המכנית, ורק חטיבת הקשר תישאר סגורה בגלל חופשה שתוכננה מראש. ארגון נפגעי הטרור הערבי ביטל עצרת שתכנן למחר במרכז ירושלים לאחר שלא קיבל כנדרש את הרישיונות לקיומה. חברי הארגון עמדו לקרוא מחר בשמותיהם של יהודים שנרצחו בידי ערבים, ולמסיבות שונות לא אפשרה המשטרה את קיום העצרת במתכונתה. אל קו ההתחלה, כך נקרא מסע התיאטרון הלאומי הבימה לברית המועצות, היום חזרו חברי התיאטרון אל קו ההתחלה כשעלו לקברם של סטניסלבסקי ובכטנגוב והניחו פרחים לזכר שני אנשי התיאטרון הגדולים האלה שהניחו את היסוד להקמת התיאטרון המוסקבאי גבימה בשנת 1919. אחר כך נסעו לבית שבו נוסד התיאטרון הלאומי שלנו. אנחנו מסיימים כרגילנו בתחזית, מעונן חלקית, מדי פעם מעונן, גשם בלילה ומחר עלייה קלה במעלות החום. מהדורת הלילה מסיימת גם את שידורי הטלוויזיה. נאחל לכולכם מכאן שבוע טוב ולילה טוב.